מאזיני נפולת יקרים. הפרק שאתם עומדים לשמוע של נפולת של נמושות הוקלט ב-14 במרץ השנה. ב-15 במרץ, במהלך עריכת הפודקאסט, התחלתי להרגיש בבעיות בטעינת קבצים. כעבור כשעה גיליתי שהארדיסק שהכיל את כל קבצי המידע שלי קרס. מאחר וסחבק אידיוט ואין לו גיבויים, לא רק שאיבדתי את קובץ ההקלטה של הפודקאסט, אלא גם מספר פרויקטים לא גמורים שהשקעתי בהם חודשים, וכן את קובצי המקור של מעל 20 שירים שכתבתי והפקתי. מאורע זה החל שרשרת של אירועים שבהם כרוכים בריאותי הגופנית, בריאותי הנפשית, ובריאותו של המחשב שלי זה בזה ללא התר. ניתן לומר שלא רק הזין שלי נשבר באותו ערב. לקח לי חודשיים להתאושש מהמכה. במהלכם ניסיתי להציל מה שיכולתי מהעוד העשן שהיה פעם כל הדאטה שלי. בין אם זה מזל או חוסר מזל, כי שכל זה לא, הצלחתי להציל בערך חצי מהקובץ המקורי. הרי הוא לפניכם. איך אנחנו עושים את זה? כבר שכחתי איך מפודקסטים. שלום וברוכים הבאים לנפולת של נמושות, פודקאסט כי נגמר הזין. ככה עושים את זה, נכון? אני מוקס. אנחנו כל כך נפולת של נמושות שאנחנו לא עשינו פודקאסט כבר מלא זמן. אני מוקס, אני גר בברלין ואני מנסה לשכנע את הארנב שכדאי לו לעבור לאמסטרדם. לאמסטרדם דווקא, אני לא זוכר את זה. זה חדש. זה חדש, כן. אני חושב שזה בגלל שאתה חיפשת עבודה באמסטרדם, לא? לאחרונה. לא חיפשתי עבודה באמסטרדם. היה לי איזה ציוץ לגבי אמסטרדם. אבל אם פותחים את זה, פשוט הסתכלתי על על טמקה הידוע לשמצה, וראיתי ש הימין הקיצוני נחל מפלה רצינית שם באמסטרדם. אז אמרתי, גם הימין הקיצוני לא הולך לו שמה, וגם יש שם סמים חוקיים, אז זה נשמע לי כמו מתכון מנצח. אתה יודע שהוא נחל מפלה לימין הטיפה פחות קיצוני, כן? זה כאילו הבית היהודי נחל מפלה לליכוד. הבנתי. אתה מאכזב אותי. חשבתי שאתה מנסה לשכנע אותי כדי לעבור לאמסטרדם. אתה צודק. יש, לא חסרות סיבות לעבור לאמסטרדם. כאילו, לא. צודק לחלוטין. לא חסרות סיבות לעבור לאמסטרדם. תמיד רצינו לעבור לאמסטרדם. אבל באמסטרדם אין לנו חברים. אני חושב שכאילו שעה, שעתיים בקופי שופ ויש. לא? לא, מה, אנחנו ילדים בני 25 ומכירים אנשים בגלל שהם נשנו איתם צינגלה? האמת היא שככה זה עבד כשהייתי בן 25, והנחתי שככה זה יעבוד אם אני אחזור לשם, אבל לא ניסיתי כבר איזה 10 שנים. נראה לי שאתה יותר קרוב ממני לאמסטרדם. יש לי הרגשה כזאת. אתה יודע שלא הייתי באמסטרדם אז שהייתי טינג'ר? נסעתי לשם עם ההורים. אני מניח שכשהיית טינג'ר ונסעת לאמסטרדם, לא התנסעת במרחב האפשרויות שאמסטרדם מציעה לבן אדם מבוגר. לא, בהחלט לא. לפחות לקחו אותך לראות את רחוב החלונות האדומים? כן, לא שהבנתי מה האטרקציה. היו חלונות אדומים, כאילו. כשאני אומר טינג'ר, אני מתכוון 11, כן? אוקיי, זה לא טינג'ר. טינג'ר זה נראה לי, מהרגע שאתה מבין את החשקים שלך. כן, לא, זה עוד לא היה שם. זה נחשב ילד. כן. מהיום אמור, באמסטרדם הייתי ילד. אבל באמסטרדם יש בעיה גדולה מאוד. רוב החברים שלי נראה לי כרגע מרוכזים או בברלין או בלונדון או בניו יורק. ניו יורק כרגע בטרמפיאדה. בלונדון יש ברקסיאדה, ובברלין קר. אוי, די כבר עם הקר הזה. שמע, קר זה קר. קודם כל, בניו יורק, יותר, לפי מה שאני ראיתי בחדשות לאחרונה לפחות, הרבה יותר קר מאשר פה. באמסטרדם לא פחות קר מאשר פה, זה אני יכול להבטיח לך. ופה לא עוד כדי כך קר. למעשה, ככל שהזמן עובר פה, אני פחות ופחות פחות ופחות קר פה, כאילו הגלובל וורמינג וזה עושה את העבודה יופי. החורף האחרון היה דרדלה בטירוף. לא יודע, זה לא מה שאני שמעתי. ירד שלג פעמיים. כל החורף. פעמיים ירד שלג. זה מאכזב.
אם כבר קר, אז שירד שלג. אבל לא קר. אני אגיד לך מה זה קר בשבילי. נו. רק שתבין. היום הייתי בים. כן, הסברת את זה יפה. כן. אבל תשמע, היום היה בחוץ 14 מעלות, ותכלס, אם היינו רוצים לקפוץ לאגם, זה היה יכול להיות מאוד נחמד. אני קצת, כמו שאתה יודע, מתחת למזג האוויר. לכן גם הקול שלי נשמע ככה, למה זה עניינו. אם אתם שומעים שאני קצת מאונפף וקצת צרוד, זה בגלל שאני שרדתי עוד שפעת. אה, זה שפעת? זה לא היה משהו יותר רציני? היה משהו יותר רציני, אבל עליו גם עלתה השפעת. זאת אומרת, זה היה סופר פוזיציה של... אתה בטח... זין. אז הדבר היותר רציני עדיין איתי, אבל השפעת כבר בדרך החוצה. אתה נשמע לי שאתה מהאנטי חיסונים. לא, לגמרי, אני פשוט אידיוט. לא התחסנת? לקחתי כן. כן. תמיד יש איזה תירוץ כזה. ובדרך כלל שאני אידיוט. אני אידיוט, יש לי ערפל בקיטבג, שכחתי להתחסן, לא הייתי בארץ, דברים כאלה. באמת לא הייתי בארץ. תגיד, כשאתה מתחסן שם, אתה מתחסן שם, או שאתה מתחסן, אתה מגיע לארץ שעושה חיסון? Why the fuck would I do that? לא יודע, אתם מקבלים של חיסונים? בטח, רק הם מתחננים שתיקח חיסון. רק תבוא ותיקח. ואתה לא מפחד שישתילו לך שבב תת אורי, ננו-טכנולוגי בתוך הדם? שישתילו לי ננו-טכנולוגי בתוך הדם. אין בעיה, אני בעד. אני בעד כל אחר הזה, אתה יודע. אני אהקק את הצ'יפ הננו-טכנולוגי שישאיר אותי חי לעד וכאלה. לא, לא, בוא נשים את זה ברמה יותר רצינית. אתה בעד שישתילו לך שבב ננו-טכנולוגי בתוך האור שמחבר אותך לפייסבוק? לטוויטר כן, פייסבוק לא. אהה. פייסבוק חרה, זה לא קשור. אבל אם השבב הגרמני הוא של פייסבוק? מה? על איזה פלנטה אתה חי בדיוק? על מה אתה מדבר? מה לתיאוריה? התיאוריה שלך הזויה קצת. אני אומר, יש סנריו שבו חיסונים גרמניים פחות טובים מחיסונים ישראלים. וזה, אם זה לא מדען הטכנולוגי שלהם, מכניס לך, מחבר אותך אוטומטית לפייסבוק. אם היה שבב גרמני, הוא היה מחבר אותך אוטומטית לאמזון. או כמו שהם קוראים לזה, אמצון. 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 תגיד, בפסח אתם מכינים אמצון מדם של ילדים נוצרים? אני לא יודע איך להגיב לשאלות שלך לאחרונה. אני חושב שאני צריך להתחיל רשמית את הפרק הזה. יאללה, לחיים. אני שותה מים. מה אתה שותה? אני שותה בירה. אגב, אמזון, זה דבר פסיכי לגמרי מה שהולך פה, מהבחינה הזאת. אתה יצא לך להזמין דברים מאמזון במדינה עם שירות דואר מתפקד? לא, יצא לי להזמין דברים מאמזון במדינה שלי. שהשירות הדואר שלה לא מתפקד, והם הגיעו די מהר. כמה זה די מהר? שבוע. שבוע. פה הדברים הם בגדול 24-48 שעות. כשאתה, מהרגע שאתה אומר לעצמך, בא לי, ועד הרגע שיש לך את זה בבית. עכשיו אני... להגיד לך את האמת, אתה אומר לי שבוע, זה קצת מפתיע אותי, כי חשבתי שזה קצת יותר. בעיקר אני חושב בגלל שאני חושב על משלוחים מחוץ לארץ, ואמזון יש להם מה שנקרא, איך הם קוראים לזה? משהו סנטר. לא, לא, זה היה... לוג'יסטיק סנטר. לא, זה היה, איך זה נקרא? פאנל, כיסוי לטלפון, לא כיסוי מסך, כיסוי אחורי לטלפון, והוא הגיע מאנגליה. וואלה. כן, וכנראה בגלל שהחבילה הייתה ממש קטנה וממש קלה, אז זה עבר יופי בדואר. וואלה. כן. כי לא חסרים סיפורי זוועה. אני מניח שדברים קטנים אולי עוברים מהר, אבל דברים קצת יותר גדולים יכולים להתעכב ולהתעכב מאוד. נראה שזה קשור לזה שאני פשוט גר ממש ליד הדואר המרכזי של תל אביב, והוא
כנראה דואג לעצמו יותר טוב. אתה חושב? אני די בטוח, כן. נראה לי שזה עניין של נפוטיזם גיאוגרפי. טוב, אתה משחק על הנפוטיזם הגיאוגרפי הזה לאורך ולרוחב. משתדלים, כן. כן. העניין הוא שזה שינוי עצום באיכות החיים, ההבדל הזה שבין לא לדעת אם זה ייקח שבוע או שבועיים או חודש לבין אתה יודע שזה יגיע עוד יומיים. אתה יודע שזה יגיע עוד יומיים? או אתה יודע שזה יגיע עוד יומיים, כשאתה קונה, רשום לך באיזה יום זה יגיע, בזמן הקנייה. וואו. וזה באמת מגיע, הכל. וזה באמת מגיע. כן. אתה לרוב יודע גם באיזה שעה זה מגיע, כי אם אתה קונה מספיק, ואנחנו קונים מספיק לאחרונה מהאמזון, אתה כבר מזהה את הפרצוף של הבן אדם שביא לך את החבילה, אתה מכיר את הסיבוב שלו, אתה יודע מתי הוא מגיע. אני לא יודע, זה... מה שאתה אומר נשמע לי מאוד נחמד, אבל נשמע לי גם מאוד פרברי. זאת אומרת, חלק מהעניין שבגללו אני לא קונה באינטרנט, זה לא בגלל שהדברים לא מגיעים, אלא פשוט בגלל שאני רוצה להיכנס לחנות, לגעת במוצר, ולצאת איתו החוצה. אתה מבין? קשה לי עם העניין הזה של לבחור משהו, ואז לך תדע איך הוא ייראה כשהוא יגיע. Oh, you sweet summer child. כשדברים מגיעים תוך יומיים, ויש לך החזרות והחלפות חינם, מוצא חן בעיניך, תשאיר, לא מוצא חן בעיניך, אז רק עוד יומיים לחכות שיגיע חדש. כן, ואתה צריך להיות בבית בזמן ההגעה? קודם כל, אתה יודע מתי זה יגיע פחות או יותר, תדאג שמישהו יהיה בבית. אם אתה לא בבית, אז אצל השכנים שלך זה יחכה לך כשאתה תגיע בית, תעבור דרך השכנים, תאסוף את זה. כל כך, כל כך נוח. כן. יאללה, בוא תבאס אותי עם עוד משהו. זה התפקיד שלי פה הרי, לא? כן. אז אני אבאס אותך בעוד משהו. יאללה. השירות אמזון הזה, שהוא כל כך מהיר ונוח, בונה זה יוצא הרבה כסף בסוף החודש. מלא שטויות שאתה לא צריך. אתה יודע למה זה יוצר מלא כסף? כי אתה רואה את החשבון. זה לא כמו שאני נגיד משתמש בכסף מזומן או בכרטיס אשראי למשהו שזה מתערבב בתוך כל ההוצאות. אתה רואה מאמזון בסוף החודש כמה הוצאת. זאת אומרת, הם בטח עושים לך פירוט. אתה יכול לחשב את זה. אתה רואה באתר של אמזון, אתה יכול לראות בדיוק מה הזמנת, מתי, כמה, מתי זה הגיע וכולי. זאת הבעיה. זאת הבעיה. כן, שאתה יכול לראות כמה הוצאת. עכשיו, אם לעומת זאת, היית קונה, היית גר נגיד במרכז העיר, והיית יוצא לשוק לקנות כל פיצ'פקס, זה היה יוצא יותר קר. בסיכום הכללי זה היה יוצא יותר קר. למה? כי לא היה לך שום שליטה על כמות ההוצאות. אז אני כשאני הולך לשוק, או כשאני הולך לחנויות יד שנייה, או כשאני הולך לסופר, או לאן שאני לא הולך ואני במוד של קניות, אז המוח שלי הוא במגננה. אני חושב לעצמי, אני צריך את זה? אני לא צריך את זה? בוא נשווה מחירים, בוא נבדוק אם אני יכול למצוא את זה ביותר בזול, אם אני באמת צריך את הסוג היקר ולא את הסוג הזול יותר, אני מתחיל לחשוב לעשות את ה... סחר מחר הזה, כי אני עכשיו במוד קניות, ואני שונא במוד קניות בדיוק בגלל שזה... אני שונא לעשות קניות בדיוק מכיוון שזה לוקח מני המון אנרגיה כל הזמן לשמור את המגננות האלה עובדות. כשאני קונה באמזון, אני שוכב על הספה, עם הטלפון ביד, אני כבר שיקור או עייף, או אין לי כוח לעשות שום דבר אחר, פשוט מסתכל על דברים חמודים באינטרנט, ומדי פעם לוחץ על הקליק של הבאי. כן. המגננות האלה לא נכנסות לפעולה בשום שלב. אז יש לי הצעת ייעול בשבילך. זה משהו שאני עושה. אני לא נותן לאמזון את כרטיס האשראי שלי. זאת אומרת, אני לא נותן לו לשמור את כרטיס האשראי שלי. ואז כל פעם שאני קונה, אני צריך לעבור את כל הפרוצדורה המעצבנת הזאת. כן, זה... אני מבין מאיפה אתה בא? אני חושב שזה רק היה מעצבן אותי לעשות את הפרוצדורה הזאת כל פעם, ולא היה מונע ממני לקנות שום דבר. אתה צריך שהקנייה עצמה תהיה טקס כדי שתכניס את עצמך למגננה. כן. כן. טקסים זה, אתה יודע, יש לזה יתרונות, אנחנו שונאים אותם, ולכן הם מרחיקים אותנו מדברים. אתה חושב שזאת המטרה של טקסים, להרחיק אותנו מדברים? לא, זה... לדברים להיות קשים יותר? לא, זה... סובכים יותר? זה ככה בשבילי, זה לא המטרה. המטרה של טקסים, אתה יודע, זה מה שנקרא לפודקאסט הבא.
בסדר, אבל אין לנו כאן אמזון כזה. ולכן אני חוסך מלא כסף. אתה מבין? זה באותה צורה כמו... למה אני מעדיף להיכנס לאמפם ולא ללכת לסופר עצום בפרברים, שכנראה האוכל בו יהיה יותר זול. כי אתה נכנס לסופר, סופר עצום, אז אתה קונה מלא דברים כדי למלא את העגלה, כי אתה מרגיש שהנה אני כבר כאן, יאללה, זה בזול, כדאי, ואז אתה מגיע הביתה וחצי מזה אתה זורק לפח בגלל שהוא כבר פג תוקף. ומה זאת לאמפם? אתה יורד מהבית, נכנס לאמפם, קודם בדיוק מה שאתה צריך באותו רגע, לא יותר ולא פחות. הדברים יהיו יותר יקרים, אבל לפחות לא תזרוק. אתה מאוד מזכיר לי את ההבדל בין שיטות הקנייה של גרמנים לבין שיטות הקנייה של ישראלים, ואיך שלי זה היה מוזר ומעניין איך שהם עושים קניות, לעומת איך שאני עשיתי קניות כשהייתי בארץ. ואיך שאני התרגלתי לשיטה שלהם ואיך שהיא עובדת בשבילי עכשיו. זה מאוד דומה לאיך שאתה עושה קניות. כלומר, כשאתה צריך משהו, אתה הולך לסופר ואתה קונה אותו. או לפחות אתה אוגר דברים למשך יום או יומיים ברשימה, ואז אתה הולך לסופר וקונה את מה שיש ברשימה, שזה מסתכם ב10 או 15 מוצרים, שכל אחד מהם יספיק לך ליום יומיים, 3 אולי. כשהייתי בארץ הייתי קונה חומוס בחבילות של קילו, והייתי קונה, לא זוכר, צ'יפס, 2 שקיות של צ'יפס לפריזר, כי אני אוהב צ'יפס, וזה היה שנשאר בפריזר חודשיים. עכשיו, בפריזרים שלהם פה, במקרים שלהם פה, אין מקום לדברים האלה. אז אתה צריך לשמור את הצ'יפס לפריזר שלך בחוץ, והוא יהפוך לשלולית של פירה. אז אתה קונה חבילה קטנה של 500 גרם צ'יפס לפריזר, שתספיק לך לפעם הבאה שתרצה צ'יפס, ותרצה עוד פעם צ'יפס, תקנה חדש. זאת אומרת, אתה אומר שאתה בעצם משתמש בשיטה שלי. לגמרי, אין לך ברירה פה כל כך. טוב מאוד. אז זה עוד סיבה בשבילי לעבור שם, כי הכל מוכוון אליי. כן, זה למעשה מדינה שלמה שרצה על פי שיטת ארנב לקניות. כן, כן. אני המצאתי את זה, ואז הם ירשו את זה ממני. כן, הם קוראים לזה שיטת ארנב. כן, שיטת ארנב. זה בגלל שאני נוסע בזמן. אבל אל תגלה לאף אחד. אגב, קניות, אני גיליתי תגלית מדהימה בסופר שלי לפני שבועיים, וזה שיש בסופר פיתות. בסופר ראו שנמצא מעבר לכביש אצלך? אפילו לא מעבר לכביש, מאחורי הבית שלי. כן, כן, יש שם איזה סמטה קצרה, קטנה, לא? כן, זה דרך שאתה יכול ללכת בה לסופר. כן. אני תמיד הייתי הולך לסופר של הטורקים בשביל לקנות שם הפיתות, כי חשבתי שזה בטח מוצר נדיר ויקר שצריך לצוד אחריו. ואני חיפשתי סוגים מסוימים, והיו דברים דומים לפיתה הישראלית אבל לא בדיוק, ודברים עם שמן וזאטר עליהם, ודברים חורים בילט אין כדי לשפוך את כל הטחינה על החזה, וכל מיני דברים מוזרים. תמיד כשהייתי עושה את כל הסיבובים האלה, אני ראיתי חבילה שכתוב עליה פיטה, שישבה ליד מדף הלחם בסופר, ותמיד אמרתי לעצמי, אין מצב כאילו שזה יהיה שווה משהו. כאילו זה יושב שם בתוך שקית ניילון, זה נראה כזה קטן ומסכן ולא מתאבן במיוחד, בתוך שקית וקום כזאת. בסוף נשבר הזין, לא היה לי כוח לנסוע לסופר הטורקי בצד השני של העיר. אמרתי, ניתן לזה צ'אנסה. וואלה, קצת קטן מפית הרגילה. טיפה יותר מתפורר מפית הרגילה, אבל כל כך עושה את העבודה. והוא ליד הבית. ממש ליד הבית. אני אומר לך, כל פעם שאנחנו מתייאשים מלחפש משהו שאנחנו רגילים אליו מהארץ, אנחנו... בסופו של דבר אנחנו מוצאים תחליף ראוי או אפילו את הדבר עצמו בלי יותר מדי כאב ראש. בעיקר הדברים שמונעים מאיתנו למצוא את הדברים האלה זה חוסר האמונה שלנו למצוא אותם. אני חייב להגיד משהו לגבי פיטה. חשבתי על זה בעבר והיום נזכרתי בזה שוב מהסיבה האחרת. פיטה זו שקית אכילה. זה נכון. ופרוסת לחם זו צלחת אכילה. גם נכון. זהו. זאת הייתה הנקודה שלי לגבי הנושא.
מישהו שאל בטוויטר מתישהו מה סוג הצלחת האהוב עליך, ואני, התשובה הראשונה שקפצה לי לראש זה פיטה. נכון. הכל יותר טעים בפיטה. אני לא מבינה, אבל למה לוקחים על דברים בפיטה פחות כסף? זה יותר טעים. לא שאני מתלונן, אבל זה יותר טעים, ויש בזה אותה כמות מזון. זה עובד דרך אגב גם בפלפליות פה, בדיוק באותה מידה, דברים מצלחת עולים יותר. אני יודע, לא ברור לי למה. ומה, דונר קבב עולה 3 יורו בערך לחתך? אותו דבר בצלחת יעלה משהו כמו 9? לא, אל תגזים. יעלה לך 4.5, אבל עדיין זה הבדל משמעותי במחיר. מאוד. אז יפה מאוד שסוף סוף התרגלת, את הקפה שלך ואתה עדיין קונה בצד שני של היו. אז ככה, היו התפתחויות בעניין הקפה מאז שאתה היית פה. כי אני זוכר שאתה נתת לי קפה שחור שפוצץ לי את הצורה. אז כן, אני חולה על קפה שחור שמפוצץ את הצורה. הקפה הטורקי שקניתי שם. אתה בטוח שהם לא שמו לך בקפה שחור שם אילוסנוגנים כי הוא הרגיש ברמה אחרת לגמרי. לא היה כתוב על האריזה שום דבר מחשיד, היה כתוב כאילו קפה, אבל יכול להיות, לך תדע, אני לא יודע מאיפה קפה זה הגיע. כן, אמפטמינים בקופאין. כן. אז אותו אני שותה רק כשאין לי אספקת נחלה מישראל, כי זה הקפה שאני אוהב. אבל אני לא נגעתי לא בנחלה ולא בקפה הזה כבר חודשים. איך זה קרה? מה שקרה זה שפיבי ביקשה שנקנה לה מכונת קפה הביתה. אוי אוי אוי. אז כן, אם כבר דיברנו על קניות של רגע של רוח שטות. אז הגעתי יום אחד הביתה מכונת קפה, התקנתי אותה, ומאז אני לא שותה קפה שחור יותר, מכיוון שאני כל בוקר דופק 3 כוסות אספרסו על הבוקר. יאללה, בוא נחתום, היה כיף. אני הייתי מוקס. אני הייתי ארנב. שנה הבאה בברלין? או באמסטרדם. או באמסטרדם. לילה טוב. לילה טוב. אני זוכר שדיברנו לפני איזה כמה זמן, ואתה אמרת משהו לגבי הרפדים.